שלום מיינקראפט, אני מציג לכם מה זה מיינקראפט. אז יש לי מאוד זיקוקים. אז בניתי כזה סרבר, אני אראה לכם איך הוא בנוי. באמת, זה שוב מקולקל. למה מכירים פועלים? הנה, רואים? זיקוקים. הנה, רק החליף. אני פשוט מתבייש במיינקראפט, כי זה הפעם הראשונה שלי. אז אני אומר זה. הנה, פה הפעלתי מוזיקה. חשבו שזה החזירים האלה. קדימה חבר'ה, בוא נרקוד! דודלס! זיקוקים! אצבע דיסקו! אם אתם רוצים לדעת איך להכין את זה, אני אעשה, הפרק הבא שלי זה יהיה איך להכין את זה, בסדר? דיסקו! פה בניתי את רד ובלו, אני לא יודע מה לעשות. עכשיו אני אראה לכם את המפה שלי. תראו, פה בניתי כזה בית חזרה. יכולים להיכנס לבית, אראה לכם, כן, ככה אני בונה שירותים. גם לזה אני אראה איך לבנות את זה. רואים? האדמה נשארת, פלוס קקי, זה לוקח נייר, זורק את הנייר, והדברים ירדו. זה דבר קל, נכון? ואת הבית עץ, בניתי לו אותו דווקא כזה. יש בו שלוש קומות, בעצם 5. קומה ראשונה, שנייה, פה זה שלישית, רביעית, כן, 5. ופה מותר לעלות לקומת הגג. זה שבור. הנה, קומת הגג. רואים? פה יש תרבות שמדליק לי את הדברים, בכוונה דולק. עכשיו, פה בניתי מסלול, אבל צריכים באמת להתחיל משם. פה בניתי דבר לטקסט פאק, לא נציעו פרקים שנראה לך בטקסט פאקים וכאלה. זה פונה לשמה, וזה פונה לעץ הגדול שבניתי. אני לא יודע איך בניתי טוב, סתם חרבשתי, את זה לא בניתי טוב. אחד כן! פה בניתי בית, אני לא יודע, סתם לא יופי בניתי אותו, מותר לעלות לכאן. אז פה ככה מגיעים לבית הזה. שם בניתי כזה משהו של חיטה, פה דבר ליופי. ופה בניתי מסעדה. יש פה שתי כפתורים לתקף אותו. הנה. מותר כאן. זה הרבה יותר מהירה. ומותר כאן. בוא נלך. ופה עשיתי כאילו הובלה, אז נגיד אני יכול להרוס פה את כל החיטה. אני לא רוצה להרוס, כי זה פשוט מעצבן אותי לבנות את זה כל פעם מחדש. פה בניתי כאלה תחנות מים, נגיד אני מגיע לכאן עם סירה, פה סירה שנמצאת, ואני ארד, לראות את הפליי, אני לוקח סירה אני שם, עולה עליה, אני סוחן, אין לי לאן ללכת, אז אני לוחץ על הכפתור ונופל למטה. עכשיו סירה שלי מגיעה לכאן ואני שובר אותה. ופה בניתי כזה זירת דו-קרב לאנשי הקליי, אני לראות גשם וצריכים את זה. הנה, פה זה כזה זירת דקות לאנשי הקליי, ופה זה מה שאנשי הקליי בנו. אם מישהו יודע מה זה מי שמכיר את המוד של אנשי הקליי, הוא יודע מה זה. שלא מכיר, אז אני לא יודע מה להגיד לו. פה בנית כזאת תחנה, היא מובילה לכמה מקומות. מה זה שאתם רואים? פה אני אוהב את הדבר הזה שבניתי. נורות לאבות, לידה וכאלה. זה אני רוצה להראות לכם. זה כזה דבר שטס וכאילו מביא אנשים. אני לא יודע, סתם חרבשתי. נגיד באל אני עולה, זה כאילו התחנה שלהם, זה שם, אז הם רק התחילו לעוף. פה יכלתי בכוונה כפתור לפתוח אותם. שם הכנתי את חדר הבקרה וגם קידוחים וכאלה. רואים שם אתם עושים. באמת זה לא עובד, סתם בניתי את זה ככה, אתם מכירים. פה בניתי כזה מיטות, כאילו לישון, ויש לי כאן מחסנים, גם שם זה אותו דבר. וכאן כזה עטפתי בגלס, זה יצא יפה כזה. כאן נחים, שם זה אותו דבר. גם
כאן, ושם יש בריכה וחווה. ג'אמפ. נעוף עכשיו, פעם היה לי סרבר שבניתי פה את הדבר הזה. אנשים, אני מגלגל סרבר של זה, אני ג'קוזי יפני, פה צריך שום שירותים, קצת ידע. פה זה ככה, עוברים. פה זה דלת סודית, זה הקוד הנכון. תראו, למשל, אם אני אבלבל את זה, זה לא עובד. אז ככה, עברנו, עדיין לא גמרתי. כאן כזה בניתי משהו, אבל כבר נמאס לי. פה יש חור ענק למעלה, חור ענק. לא גמרתי, אני רוצה לבנות משהו כזה למעלה מגניב. פה זה גם עוברים, ופה יורדים למטה. כל המקום הזה מוות של הקריפר. אני לא יודעת למה. סתם חובשתי, כאילו ראיתם את הפרצוף של הקריפר? שקלט לא, מי שקלט, קלט, מי שלא קלט, אז לא קלט. אני גם נעשה פרק איך למצוא סלים. ואחרי זה, אחרי הפרק הזה אני אראה לכם כמו שהבטחתי את הדבר הזה. סתם חיפשתי דבר. פה זה כזה משחק. ומי שמכיר את המוד של ה-More Creations, אז יש לו חזירי ים, אז פיתחתי חזיר ים מרמה 20. אז הוא בנה את הבית הזה. חזיר אחד עשיתי קופי. 3. ככה נראה הבית מלון שלהם. פה בניתי בית, חובשתי. בונית כזה חוות חזירים, לא מצליח. פה בניתי בית. יש לי לגים. נסגור, יש לי פה קומה, בקומה השנייה יש לי פה כזה חדר, חדר חינוך. פה יש לי כזה מקום ששומר דברים כאילו בן אדם, ופה יש לי מקום לקריאת ספרים, וגם כזה לשמור שם ספרים, שמור שם ספרים בכוונה, זה כמו אמיתי. טוב, אני אצא החוצה. בינתיים לא פתחתי אתר שיש בו את הסרבר הזה, אבל אני מתישהו אפתח אתר ועשינו שם את הסרבר. פשוט אין לי כוח. איזה כל משהו בניתי. אז טוב, יאללה, נתראה. כרגע זה קצת נתקע.